הרפתקניות והרפתקנים, welcome back to another episode of לטייל לבד, הפודקאסט שיעשה לכם סדר בכל מה שנוגע לעולם טיולי הסולו, יצייד אתכם בכלים, ידע וטיפים פרקטיים, שתוכלו לאמץ כדי לצאת לטיול הבא שלכם בחול לבד. וכמובן, אם כבר טיילתם לבד, אז האזנה לפודקאסט תעשיר את ארגז הכלים שלכם לקראת המסע הבא שלכם בחול, וככה תוכלו להפוך אותו למסע יותר הרפתקני, מיוחד וכזה שיותר מתאים לכם. מפה לשם אנחנו כבר בפרק 4, שזה שליש עונה אני חושב, אני עדיין לא יודע כמה פרקים נקליט, אבל זה גם לא יותר מדי משנה. והפעם אנחנו נדבר על משהו שהוא אולי אחד הדברים שהם יותר בייסיק בטיולים לבד, הרבה לפני איפה אנחנו ישנים, איפה אוכלים ועם מי מסתובבים. והדבר הזה הוא מיינדסט. המיינדסט של לטייל לבד. תראו, לטייל לבד זה לא צחוק. לא סתם רוב האנשים לא מטיילים לבד. כי זה הרבה יותר קל, הרי, לטייל עם עוד אנשים. האחריות מתחלקת, ההחלטות, כל דבר הכי קטן פשוט מתחלק בין מספר החברים בחבורה. אבל כשאנחנו מטיילים לבד, הכל נופל עלינו. וכמובן שגם החוויות שקורות, הן קורות אך ורק לנו. ובגלל זה זה גם הרבה יותר מיוחד. אבל הנקודה שלי היא שלא סתם כשאני מנווה מטיילים שטסים לטייל לבד בפעם הראשונה, אני קודם כל עובד איתם על המיינדסט שלהם. כי המיינדסט זה מה שממנו מגיעות כל ההחלטות שלנו, ההתנהגות והתגובות למה שקורה סביבנו. עכשיו, שנייה לפני שאני מסביר פה מהי אותה מיינדסט של מטייל לבד, מי שפחות מכיר את המושג מיינדסט, מדובר באוסף של כל אותן מחשבות, דפוסים והנחות. שיושבות לנו בראש ושמהן נגזרת ההתנהגות שלנו, ההתנהלות שלנו והיחס שלנו כלפי הסביבה. ציינתי קודם שכשאני מלווה אנשים שיוצאים לטיול לבד הראשון שלהם, אני מנסה לסגל להם מיינדסט של לטייל לבד. והסיבה לכך היא שכשאנחנו נכנסים לראש ולחשיבה של טיול לבד, אנחנו גם הרבה יותר מוכנים לדברים שעלולים לקרות לנו. אנחנו גם יודעים להתמודד טוב יותר עם סיטואציות, וגם כמובן מצליחים לספוג טוב יותר ממה שלמקום סביבנו יש להציע. אז לפרק של היום הגדתי לנו שני דפוסי מחשבה או דפוסי פעולה עיקריים שמבחינתי הם עיקרי הדברים של כל מה שנוגע למיינדסט של מטייל לבד. וזה יהיה החלק הראשון שנוגע למיינדסט של מטיילים לבד. אני אחרי זה אעשה עוד פרקים על זה כי יש עוד דברים שהייתי רוצה לגעת בהם, אבל הפעם אנחנו ניגע בשני דברים שהיה לי חשוב להתחיל איתם. אז בלי הקדמות מיותרות, בואו פשוט נתחיל. למי מכם יצא לראות ספיידרמן אי פעם? הסדרה המצוירת למי שמבוגר יותר פה בקהל, או אחד הסרטים אפילו. נכון שלספיידרמן יש דבר כזה שנקרא חוש העכביש? זה מין התראה כזו שקופצת לו כל פעם שעומד לקרות משהו רע? אז יפה. אני רוצה שכשאתם מטיילים לבד, אתם תיצרו לכם מעין חוש עכביש כזה. או במילים אחרות, וזה מוביל אותנו לעיקרון הראשון שלנו, הקשבה לאינטואיציה שלנו. להגדיר אינטואיציה מבחינה מדעית זה יכול להיות קצת קשה, לפחות אני לא שמעתי עד היום איזושהי הגדרה מדויקת למונח הזה, ולכן אני אעיז ואומר שמבחינתי אינטואיציה זה מה שאנחנו מרגישים עמוק בבטן, שנייה לפני שאנחנו מקבלים איזושהי החלטה או עומדים לעשות איזה משהו. איזשהו קול כזה פנימי שמנסה לסמן לנו מה דעתו, על מה שעומד לקרות. מהקול הזה אנחנו יכולים להתעלם מסיבה כזו או אחרת, או להחליט להקשיב לו. ואז מה שנקרא, הלכנו עם האינטואיציה שלנו. עכשיו, למה בכלל חשובה לנו ההקשבה לאינטואיציה שלנו שאנחנו מטיילים לבד בחול? אז ככה, כשאנחנו בבית שלנו, בסביבה הנוחה, או כמו שאומרים בקומפורט זון, הכל סך הכל עובד חלק, וגם אם לא, אז אם משהו ישתבש, הוא עוד שנייה יתקן את עצמו ויחזור למסלולו. אם פספסנו אוטובוס נניח, בקטנה, אם אנחנו נחכה שם עוד צעת, אנחנו יודעים שהוא יעבור שוב. אם קבענו עם מישהו והוא הבריז לנו, לא נורא, נקבע עם חבר אחר בסביבה או שנקפוץ לים. ואם לא התקבלתי לאיזה רעיון עבודה, אני יודע שאני אתכונן טוב יותר לרעיון הבא וכנראה ששם יקבלו אותי. בשאיפה. אבל כשאנחנו מטיילים לבד בחול, חברים, אנחנו בסביבה הרבה פחות מוכרת, ומנעד התרחישים שיכולים לקרות לנו הוא פי אלף יותר רחב. כמו שאיך שנכנסתי לבד אחד, אמרו לנו שם,
הקרב זה ממלכת אי-הוודאות. אז אני גם אומר, לטייל לבד זה גם ממלכת אי-הוודאות. בכללי, אפשר מאוד בקלות ובשנייה של חוסר ריכוז ללכת לאיבוד, לשכוח תיק במונית, או פשוט להיות בחברת אנשים שלא כל כך נעימה לנו. ולכן, כשאנחנו מטיילים לבד, אנחנו חייבים, פשוט חייבים, לנסות לתת כמה שיותר מקום לאותה אינטואיציה. אותו קול פנימי שיושב לנו בבטן, וברגע שאנחנו שומעים אותו מנסה להגיד לנו משהו, אוטומטית להקשיב לו ולפעול על פיו. הרי טסנו כבר, אנחנו בטיול, אנחנו נהנים ומסתדרים לבד יופי. אבל עכשיו כשאנחנו באיזשהו רגע שבו אנחנו ניצבים בפני סיטואציה מסוימת, וחוש העכבי שלנו מטריע לנו מפני משהו, זה יהיה מטומטם אם לא נקשיב לו, וניקח איזשהו סיכון מיותר ונקווה שהכל יסתדר כשורה. חברים, המנטרה שלי, במיוחד אם זה פעם ראשונה שאתם מטיילים לבד, אם יש ספק, אין ספק. תלכו עם האינטואיציה שלכם ותנו לה להיות לכם לעזר. דרך אגב, הרבה פעמים האינטואיציה גם פועלת לחיוב, לא רק שיש לנו איזו סכנה או משהו שצריך להיזהר ממנו, אלא גם כשאנחנו רוצים לעשות משהו ופשוט רוצים איזה בוסט לביטחון. בוא נגיד, לא רק התראה מפני דברים רעים. למשל, לפני כמה שנים טיילתי באיים הקריביים ב-2017, זה היה, והגעתי למדינה מהממת שנקראת סנט וינסנט אנד דה גרנדינס, מדינה סופר קטנה באזור 100,000 איש, ככה באמת אולי אפילו פחות, אבל יפהפייה, ובאותי מחפש מקום ב-Airbnb, באפליקציה לישון בו, כי לא היו שם הוסטלים, והייתה מארחת אחת בקאוטסרפינג בכל האי, וכבר התארחתי אצלה כמה ימים, והיא אמרה לי שאני צריך לעזוב, מצאתי נקודת Airbnb, אממה, היא הייתה ממוקמת במים. כן, חברים, במים, היא לא הייתה על היבשה, ישר, מה שנקרא, פה חשדתי. לחצתי על הנקודה, וראיתי שמדובר בזוג שגר על הקטמרן שלו, ומארח מטיילים. דרך אגב, מי שהיה אצלי בהרצאה, מכיר את הסיפור הזה טוב, כי אני מספר את הסיפור הזה בהרצאה שלי. ובאותו רגע, סוג של התייעצתי עם האינטואיציה שלי. והיא סימנה לי שזה מרגיש כמו משהו בטוח. אחרי שבאתי לחוף שבו הסירה הגנה, הסתכלתי מסביב, ראיתי שיש עוד סירות, ושאפילו יש שם קליטה למקרה שיקרה משהו. והאינטואיציה שלי סימנה לי שהכל טוב ושיש לי אור ירוק, כלומר, יש אישור. מצד שני, פעם אחת שבה לא הקשבתי לאינטואיציה שלי, היא הייתה כשעליתי על אוטובוס בעיר בוגוטה, בירת קולומביה, שכמה אנשים הזהירו אותי מראש לפני כן מהנסיעות האלו וממה שעלו לקרות עליהן. זאת אומרת, אמרו לי, האוטובוסים בבוגוטה הם מסוכנים, עולים עליהם אנשים שהם, בוא נגיד, ככה כדאי לחשוש מהם, ואפילו חבר מקומי הציע להזמין לי מונית, זה שבאתי אליו, הייתי אמור לבוא אליו הביתה, הוא הציע להזמין לי מונית שתיקח אותי משדה התעופה אליו הביתה לדירה. ואני, למרות שחוש העכבי שלי התחיל לדגדג לי, והצעתו של החבר שלי הייתה ממש מה שנקרא בפתח דלתי, שזה דרך אגב עוד משהו שאני תמיד מלמד אנשים להקשיב למקומיים ולסמוך עליהם, החלטתי לעלות על האוטובוס שהיה מפוצץ עד אפס מקום. ואז שירדתי, שמתי לב שהפלאפון שלי לא איתי. מישהו השחיל לי יד לכיס ופשוט הוציא לי אותו תוך כדי נסיעה. אז אראה לכם שני סיפורים ככה, מה שנקרא משני צידי המטבע. בפעם הראשונה הקשבתי לאינטואיציה והבנתי שהסיטואציה בטוחה. ובסיפור השני לא הקשבתי לה ובאמת מה שנקרא אכלתי בראש. העיקרון הבא שאני רוצה לשתף פה הוא משהו שאני מאוד אוהב. וזה נקרא גמישות מחשבתית. תראו. חלקנו אוהבים את הטיולים שלנו יותר ספונטניים, וחלקנו פחות. אבל באופן כללי, כשמטיילים לבד, אפשר לומר שזה סוג של, כמו שאמרתי קודם, ממלכת אי-הוודאות. כמה שנתכנן ונצפה שהכל יקרה כמו שרצינו, דברים ישתנו, יתבטלו, יזוזו, במיוחד אם אנחנו מטיילים במדינת עולם שלישי. יש הרבה מדינות כאלה שכל הזמן שם בכלל עובד אחרת. אפריקה טיים, איילנד טיים, כל מיני מערכות זמן שונות, לוזים שונים. וכמובן שלכל מקום יש את הנוהגים שלו והשיטות שלו שאנחנו כישראלים וכטיילי סולו לא בהכרח ידענו להיערך אליהם מראש. ואני יכול גם להגיד לכם שאין טיול שיצאתי אליו, ואני בטוח שגם אין טיול שאצא אליו,
שהכל בו קרה כפי שתכננתי. ולכן, כבר בטיולים הראשונים שלי, הבנתי שאם יש כלי חזק שיכול לשמש אותי, זה גמישות מחשבתית, שזה בעצם היכולת של אדם להתמודד כראוי עם שינויים סביבתיים וחוויות אישיות. כן חברים, למי שטעה, זאת ההגדרה מויקיפדיה. אז אני אגיד שוב, גמישות מחשבתית זה בעצם היכולת של אדם להתמודד כראוי עם שינויים סביבתיים וחוויות אישיות. תראו, השינויים והבלטמים הם חלק בלתי נפרד מטיול סולו. אם לומר את האמת, זה גם חלק מהיופי. ציפינו לאלף, נערכנו אליו, ובסוף בכלל קרה בית, וזה אפילו יכול לצאת משהו טוב מהבית הזה. הנה שתי דוגמאות קטנות, כי בשביל מה אנחנו פה, אם לא בשביל קצת סיפורים מחול. דוגמה הראשונה, אני לפני כמה שנים ממש נדלקתי על אזרבייג'אן. מי שלא מכיר, אזרבייג'אן היא מדינה מוסלמית בחבל הקפקז, שידועה כאחת המדינות המוסלמיות היותר דמוקרטיות וליברליות שיש היום בעולם. זו גם אחת הסיבות שבגללה אני מקבלת אליה ישראלים כבר שנים אחורה. anyway, נדלקתי על המדינה הזאת, ורציתי לטוס לטייל בה, נורא הסתקרנתי. אמרתי, בונה, אני מת לטייל באזרבייג'אן, אז עוד לא היה לנו נורמליזציה עם כל המדינות שיש היום, בחרן ואיחוד האמירויות וכל אלו. ואז אמרתי לעצמי שאם כבר אני מגיע לטייל בה, ואני מגיע לאזור, שוב, זה באזור הקפקז, שזה נקרא מרכז אסיה, זה למען האמת אפילו מי שאוהב גיאוגרפיה, זה נקרא יור אסיה, אירופה ואסיה, כי זה ככה ממש על התפר. אז אני גם מבקר בארמניה וגיאורגיה על הדרך, שנמצאות ממש בסמוך אליה, שהזכרתי אותן בפרק הקודם, בפרק 3, שעסק במקומיים. ישבתי לתכנן את הטיול, ובשלב התכנון שמתי לב שיש חשיבות, כשבררתי קצת באינטרנט, יש חשיבות לאיפה אתה מתחיל את הטיול. כי חלק מהמדינות הם לא ביחסים טובים אחת עם השנייה. או אם נהיה יותר ספציפיים, אזרבייג'אן וארמניה הם לא ביחסי שלום, למרות שהן סמוכות אחת לשנייה. ולכן, אם אתה מתחיל באזרבייג'אן, יש סיכוי טוב שלא ייתנו לך להיכנס אחרי זה לארמניה. קיצור, החלטתי שאני מתחיל בארמניה, ואז משם לגיאורגיה ובסוף לאזרבייג'אן. טסתי, התחלתי לטייל, ופתאום שמתי לב שאני נורא נהנה בארמניה, ובא לי להעריך את השהות שלי שם. הערכתי קצת את הטיול. ואז שעברתי לגיאורגיה, גם שם נורא נהניתי. והיו כמה מקומות שפשוט היה בא לי להישאר שם שבוע יותר. ואני מאמין שמי שהיה בגיאורגיה ומאזין פה גם מבין למה אני מתכוון. מדינה מאוד מיוחדת. ואז אני מסתכל על היומן שלי ובוחן את המשך הטיול. ואני פתאום רואה שאם אני באמת נשאר עוד כמה ימים בגיאורגיה מעבר למה שתכננתי, אז יישארו לי כולה איזה יומיים לאזרבייג'אן. עשיתי חושבים ופשוט אמרתי לעצמי, "Fuck it, אז נוותר עליה. מה כבר קרה?" שאם תחשבו על זה, הסיבה המקורית שבגללה הגעתי לאזור הזה היא אזרבייג'אן. ועכשיו אני בכלל לא הולך לבקר בה, שזה קצת מצחיק. אבל באותו הרגע אמרתי לעצמי, "אוקיי, לא נורא בן אדם. אני נהנה מהרגע. זה לא שסבלתי עד עכשיו. אז בוא פשוט נזרום עם החוויה, ואני חושב שזו בדיוק גמישות מחשבתית במובן מסוים. לדעת לשחרר מהלך רוח כלשהו שאנחנו שרויים בו, או מתוכנית שהייתה לנו, ופשוט להתאים את עצמנו למציאות ולמצב החדש. דוגמה נוספת היא כשטיילתי באוסטרליה ב-2015. היה לי שם איזשהו אירוע משפחתי, ואחריו החלטתי להישאר במדינה ולחקור אותה. כולם מדברים כל כך הרבה על אוסטרליה, מגוונת, מלא גלישת גלים וצלילות, ובקיצור מלא מלא דברים. אז אני באוסטרליה, אני מטייל קצת בסידני, עובר למלבורן, ואז פתאום אני מגיע לאיזשהו שלב שאני ככה עושה הערכת מצב עם עצמי, ואני מרגיש שלא טוב לי. אני מרגיש שאוסטרליה מודרנית לי מדי, יקרה לי מדי. מזג האוויר גם לא היה לרוחי. בקיצור, אני מרגיש שאני מתבאס מטיול במדינה שכל העולם ואחותו פשוט עפים עליה, ולא מפסיקים לספר כמה היא מיוחדת. אני מאמין שאתם יודעים למה אני מתכוון, כמעט כל בן אדם שני שאני מדבר איתו על אוסטרליה, ישר נפתחות לו העיניים, והמשפט הבא שלו זה, וואו, איך אני מת לטייל שם, אלא אם כן הוא כבר טייל שם כמובן. אז אני באותו רגע ישבתי, עשיתי חושבים עם עצמי, וניסיתי להבין מה הצעד הבא שלי. וברגע שהצלחתי לזהות את זה, שפשוט לא טוב לי שם, כי היא מודרנית לי מדי ומזכירה לי יותר מדי את הארץ או את אירופה, באותה שנייה נכנסתי לסקייסקנר,
קניתי כרטיס טיסה לפיליפינים, ולמחרת כבר הייתי בשדה התעופה, עליתי על המטוס למדינת האיים המופלאה הזאתי, והתחלתי פרק חדש במסע. עכשיו, בטוח אתם אומרים, טוב, אוהד, פיליפינים, זה לא שמדובר באיזה מדינה מבאסת או מדכאת, זה מקום מהמם. ואני אגיד לכם, נכון, חברים, אין ספק שהיא מדינה מטורפת. זה מדינה עם מעל 7,000 איים, מדברים שם אנגלית, ויש שם אין סוף מקומות יפים. אבל תחשבו על זה רגע. הייתי באוסטרליה, ומי לא מת להגיע לאוסטרליה? לצלול שם, לטייל במדבר, לראות קנגורו, שד תזמני ועוד מיליון ואחת חיות מוזרות. כולנו. ואל תבינו אותי לא נכון. אני ממש לא אומר שהיא לא כזאת, שהיא לא מיוחדת ומקסימה. פשוט החוויה האישית שלי הייתה באותו רגע לא כל כך טובה. ובזכות קצת גמישות מחשבתית ותושייה, הבנתי שאם לא טוב לי באותו רגע, אני קם ועוזב. ובאופן כללי, אני אומר למטיילים שלי שאני מלווה, שהזמן שלנו בטיול הוא יקר מפז. גם כי אנחנו מוציאים עליו הרבה כסף, אבל גם כי טיול אמור לספק לנו חוויות טובות ומעצימות. ולכן זה בכלל לא עולה על הדעת שנשאר במקום שלא טוב לנו בו, או שהאנרגיות שם לא מתאימות לנו. ובמצב כזה, חשוב לזכור להשתמש בגמישות המחשבתית. להעריך את המצב, לחשוב על תוכנית חלופית, ואז פשוט לקום ולבצע אותה. אז חברים, הגענו לסוף הפרק, והפעם אני לא מרגיש צורך לסיים עם טיפים פרקטיים כאלו ואחרים, כי כל הפרק עסקנו בשיטות שבאמצעותן אפשר לשלוט יותר בטיול שלנו, ולהתמודד עם הבלטמים שבו בצורה טובה יותר. אבל יודעים מה? אני כן אגיד שללא ספק תרגול של שני הדברים האלו בבית, בסביבה הטבעית שלנו, גם האינטואיציה האישית וגם הגמישות המחשבתית, יעזור לנו מאוד לראות עד כמה אנחנו מצליחים לעשות בהם שימוש בשעת הצורך. אמנם אין אירועי C כל יום ביומו בבית כמו בטיול, אבל עדיין אני מאמין שאם תרצו אתם תמצאו סיטואציות שבהן אתם תוכלו לנסות ולזהות מה האינטואיציה שלכם אומרת לכם לעשות, ואז לראות אם אתם הולכים איתה או לא, או לבחון עד כמה אתם מצליחים לשמור על גמישות מחשבתית ולהתאים את עצמכם למצב שהשתנה כשלא ציפיתם לו, בין אם זה בבית, בעבודה או במעגל החברים. וזהו חברים, פרק רביעי של הפודקאסט לטייל לבד הגיע לסיומו. היום דיברנו על החלק הראשון של מיינדסט שנדרש לכל מי שרוצה לטייל לבד. החלק השני, ואם יהיה גם השלישי, יגיעו בהמשך העונה. אני לא בטוח שזה יהיה הפרק הבא, אבל הם יגיעו מתישהו בהמשך הדרך. וגם חשוב לי להגיד לקראת הסוף שסופר סופר כיף לי שאתם פה איתי במסע הזה. ולכן באמת חשוב לי להפוך כל פרק לכמה שיותר פרקטי ומעשיר. ובגלל זה אני אשמח מאוד לשמוע מכם או רעיונות לפרקים נוספים שהייתם רוצים שאני אקליט בעונה הזו של לטייל לבד, כל מיני נושאים או תחומים שקשורים לנושא הזה של טיול לבד, או אם יש לכם התייחסויות לפרק כלשהו ששמעתם ובא לכם לשתף אותי בהתייחסויות האלו. וכמובן שנסיים בזה שאני אגיד שאם הגעתם לשלב בחיים שאתם מרגישים שאתם צריכים לצאת קצת לאיזה טיול טוב בחול, כזה שירענן אתכם, ייתן לכם קצת זמן לעצמכם והזדמנות להכיר מקום חדש ומקומיים חמודים, ואתם לא יודעים מאיפה להתחיל או חוששים לצאת להרפתקה הזו לבד, תמצאו אותי ברשתות, אוהד ונצ'רס. שלחו לי הודעה ואני יותר מאשמח לספר לכם איך באמצעות תהליך ליווי שלי למטיילי סולו, אני יכול לעזור לכם לצאת למסע שלא תשכחו. אז תודה שהזנתם, ניפגש בפרק הבא, ותמיד תזכרו, אם יש לכם חלום, טיול, או כל דבר אחר שאתם רוצים להוציא אותו לפועל, למה לא עכשיו? להתראות חברים.